שלום לכולם, אני שי צברי, נותן לכם טיפ נוסף במסגרות, אני קורא לו הטיפ, עבדתי עליו קשה, הרבה מחשבה, הרבה תכנון, פה בניתי מתקן שהוא בעצם מתקן נע שמחבר אליו דיסק ותוספות שונות. אפשר לעקוב אחרי זה לאט לאט בסבלנות, לי יש סבלנות, תשימו לב לכל הפרטים. לקחתי פלטה 20 על 20, עובי 10 מילימטר, חיברתי אליה 4 בוקסות, שחרתי במחרטה, חיברתי אותם למוביל 12, שני מובילים, בעצם שני מובילים, הפלטה נעה בחופשיות לכיוון אחד. לאחר מכן, במובילים, בקצוות שלהם, חיברתי שוב 4 בוקסות, 2 מהצד ההוא, 2 מהצד הזה, נעים בצורה חופשית. גם למוביל 12 מילימטר. חיברתי להם נעילות, שלא ייצאו, ניתן לפרק את הכל. חיברתי נעילות עם הברגה בארבע פינות. בארבע פינות יש נעילות. חיברתי את הכל למסגרת ברזל 30 על 30. מחוברת טוב. לאחר מכן חיברתי שתי חתיכות של ברזל שטוח, שימו לב, עשיתי להם הברגה, הברגה במקום אום, ואז גם בפלטה עצמה עשיתי חורים מתאימים עם הברגה, עם הברגה שאליהם אני מחבר דיסק חיתוך. דיסק חיתוך, שימו לב, כבר בניתי לו מתקן לדיסק, אין בעיה בזה. הוצאתי סך הכל את הידית, השארתי את המגן כמובן, במקום הידיות חיברתי את הברזל ולתחתית הברזל שוב חורים 9 מילימטר, כאשר המתקן מתחבר בצורה כזאת, צריך לחבר את הברגים. כרגע הדיסק 4.5 מחובר. אני בדרך כלל לצורך המתקן הזה משתמש בדיסק דק, 4.5 דק לחיתוך עדין שהוא לא שלם. השאריות של הדיסק, כשאני לא משתמש, אני מחבר פה, וכך כל המתקן נע בצורה חופשית, הדיסק תפוס, קדימה, אין בעיה שיזוז, שימו לב, אחורה קדימה הוא נע בצורה חופשית. חיברתי מוט הברגה עם בוקסות, כאשר אני מסובב בקלות, בקלות, מכוון את זה לאיפה שאני רוצה, יש לי שליטה עליו מבוקרת. המתקן הזה כמובן אפשר לפרק אותו בקלות, הוא נשלף, אפשר לחבר אותו בקלות בלי שום בעיה. כשאני גם מצלם וגם פועל עם יד אחת, אז יותר קשה, אבל מחבר אותו בקלות, וגם מוציא אותו בקלות.
בלי שום בעיה. כרגע אני אניח אותו בצד לצורך ההמשך של הפרטים. פה הכנתי יחידה מיוחדת שמתחברת עם ברגים, פה ממול הדיסק מתחברת, ובעצם היא משמשת מלחציים לכליבות שאני מייצר, ואיתה אני מבצע את החריצים. עם המלחציים האלו אני מבצע את החריצים בכליבה. טוב, חיברתי את המלחציים שאיתה אני תופס את הכליבה, נעלתי אותם עם הברגים, גם פה וגם פה. שימו לב, הברגים סגורים חזק, ובעצם המתקן הזה עם הדיסק הזה כמובן נועד סך הכל לבצע חריצים ביחידה של הכליבה של הנגרים. כדי שהכליבה תתפס בנעילה אני אפעיל את זה כרגע, כשתראו ולהדגים לכם. שימו לב, המגן חייב להישאר, הוא שומר עליכם מהגיצים. כמו כן, כיוון העבודה של הדיסק, הגיצים יורדים לכיוון מטה, לא לכיוון מעלה. אני מפעיל את זה, בצע חריץ, זז טיפה ימינה, עוד חריץ. עוד חריץ. ועוד חריץ. כרגע זה היה רק בשביל הדגמה, שתבינו את העניין. כל הדיסק זז בצורה חופשית, קדימה, אחורה, הצידה ושמאלה, בלי שום בעיה. זה מתקן בשליטה עצמית גבוהה, בלי שום בעיה. כמובן שצריך להיזהר על האצבעות, על הידיים, על העיניים. טוב לעבוד עם משקפי מגן. כך שבנושא הדיסק הזה, תם העניין. אני משוכנע שהבנתם את העניין. כמובן שאני תמיד יכול להוסיף תמות ההברגה עם מתקן ההזזה הצידה. אין שום בעיה, בכל שלב אני יכול לעשות את זה. כעת אני אתן לכם על אותו משטח, על אותו מתקן מתנייע, אני אתן לכם עוד טיפ נוסף שאני מבצע פה, ואני אסביר לכם עליו. שימו לב, במקום הדיסק הקודם הרכבתי פה דיסק אחר, כאשר מורכב עליו בעצם שרשרת של מסור עצים. שרשרת של מסור עצים, שאת הפלטות האלה בעצם זה שתי פחים מעוצבים בצורה כזאת שהתלבשו בדיסק משני צידי השרשרת. הם תופסים אותה, השרשרת מיוצרת במיוחד בשביל הגודל הזה. רבותיי, זה כלי מסוכן מאוד. אני חוזר, זה מסוכן מאוד. זה רק לצורך הדגמה. רצוי לא לעבוד עם דבר כזה. סך הכל זה נועד אצלי להצר קוטר של גזעים שיש לי לפני שאני מכניס למחרטה. זה מצר סך הכל את הקוטר. שמים לב, אותו מתקן, אותו תפסן של החיבור הקודם, על אותה פלטה, אבל פה צריך להיות בשליטה עצמית גבוהה מאוד, בלי הפרעות של הסביבה, משקפיים, כסדה, כפפות עור, לא לשחק בדברים האלה. שימו לב שעל המתקן, על אותם תושבות בעצם, שמתי מתקן אחר, פרקתי למתקן הקודם בשני הברגים פה,
וחיברתי את המתקן הזה. במתקן הזה ישנו מוט הברגה עם קונוס בקצה, פה שוב מוט הברגה שנכנס לתוך העץ, כמו שהסברתי בטיפ מספר 17, ויש ידית שמשחק בעצם עם העץ כיוון, שנותן כיוון מאיפה אני אוכל אותו, באיזה צד אני צריך לעצר אותו, נותן לי כיוון בצורה חופשית. אני אפעיל את זה רק בשביל ההדגמה, לא יותר מכך. הפעלתי את זה רק בשביל ההדגמה, כלי רצחני, מסוכן מאוד, תמיד לנתק את המתקן לגמרי, שלא בטעות מישהו יתעסק עם זה, יחתוך לעצמו משהו. פה זה בעצם מחנה לעת שאני מכניס למחרטה, לצורך ביצוע ידיות לכליבות ולדברים שונים. זה טיפ, אני קורא לו הטיפ, כי בעצם עבדתי עליו קשה, חשבתי עליו מספיק, ממש לפרטי פרטים. אז שיהיה בהצלחה לכולם, תודה רבה.